אספר מעשה קצר שימחיש לנו אחת לאחת מה זה מעלת והזהירות בכיבוד הורים. הסטפלר יום אחד יצא מביתו. הוא היה בדרך לבית הדפוס כדי להדפיס את אחד החלקים מתוך סדרת הספרים שהוא כתב, קהילות יעקב. בדרך סיפרו לו שהבן שלו, רבי חיים, מי שלימים הפך להיות פאר הדור שלנו, רבי חיים קניבסקי, שר התורה, הבן שלו היה אז צעיר והיה בביתו והרגיש לא טוב. אז הסטפלר אמר, אני כבר בדרך לבית הדפוס, אני אכנס לבן שלי ואני אבקר אותו, לשאול לשלומו. הוא באמת נכנס פנימה, דיבר עם בנו, מה שלומך בני, איך אתה מרגיש, עודד אותו, ואז הם מדברים ביניהם. אז הסטפלר מספר לרבי חיים, לבן שלו, אני עכשיו בדרך לבית הדפוס. שואל אותו רבי חיים קניבסקי, שואל אותו, למה אבא? אומר לו, אני הוצאתי עכשיו עוד חלק לקהילות יעקב שלי, ואני הולך לבית הדפוס כדי להכניס את החומר לשם. אז רבי חיים סיפר לו שגם הוא עכשיו סיים לכתוב ספר דרך אמונה, וגם לו יש כוונה בהזדמנות למסור את זה לבית הדפוס. ואז הסטפלר הציע לבן שלו, בני, אני עכשיו בדרך לבית הדפוס, העותקים שלך מוכנים? הוא אומר לו, כן. הוא אומר, אז תמסור לי. הוא אומר לו, הוא אומר, ואני אמסור את זה לבית הדפוס. אני גם ככה בדרך לשם, אז אני אמסור את זה במקומך. אז רבי חיים אומר לו, טוב אבא, אם אתה מעוניין וזה בסדר מבחינתך, אז למה לא? אז הוא ניגש, הוציא את העותקים שלו ומסר לאבא שלו. המפליא הוא שאותו חלק של קהילות יעקב יצא תוך 3 חודשים לאוויר העולם. הספר דרך אמונה, מאותו רגע שהוא נמסר לדפוס עד שהוא יצא, עברו 5 שנים שלמות. כשהם יצאו, רבי חיים קניבסקי ניגש לאבא שלו ואמר לו, אבא, אני לא מבין. העותקים שלך ושלי נמסרו באותו עת לבית הדפוס. איך זה ששלך יצא בתורת ספר תוך 3 חודשים ושלי אחרי 5 שנים? אז הוא אמר לו, אתה רוצה לדעת למה? כי השתמשת באבא שלך. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, שלחת את העותקים והשתמשת באבא שלך כשליח למסור את העותקים. הוא אומר, אבא, רגע, אני לא מבין. אני לא ביקשתי ממך למסור את העותקים. אתה היית אצלי, שוחחת איתי, דיברנו, ומה שהחלטת לעשות זה, אתה יזמת, ואתה ביקשת לקחת את העותקים. אז איך בדיוק השתמשתי בך? הוא אומר לו, ועדיין השתמשת באבא שלך. מבהיל, עדיין השתמשת, למרות שהאבא רצה. אז אנחנו לא נמצאים בפסקות האלה, אנחנו נמצאים ברמות האלה. וכנראה שאותנו בשמיים לא ידונו ברמות השמימיות האלה. רק מה, צריך לשים לב כמה פעמים אנחנו מחפיצים את ההורים שלנו. עדיין יש כאלה שעושים אותם לעבד ושפחה, תיקחו, תביאו, תשמרו, תלכו, תקנו, כל מיני דברים כאלה, שאנחנו למעשה משתמשים בהורים כאיזשהו סוג של נערי שליח, כאיזה שהם אובייקטים לבייביסיטר, לשמרטפות, ללקיחה ונתינה ונטילה. איפה בדיוק אנחנו נמצאים בסיפור הזה? אז אולי לא ידונו אותנו ברמות האלה, אבל כמה פעמים אנחנו לפעמים מחטיאים את המטרה וחוטאים לאמת בכבוד שאנחנו צריכים לתת להורים שלנו. אז זה סיפור ששייך לממלכה שלהם, אבל אנחנו לא יכולים לפסוח עליו בלי לקחת איזה מוסר לעולם המושגים שלנו. ניתנו בעזרת השם, שלא ניכשל לא בזה ולא בכלל. אמן כן יהי רצון.